אהלן חבר'ה, או אנחנו לרצת אותנו בערוץ, או אנחנו משחקים אמריקן טראק סימולטור. הפעם, כמו שהייתם בכותרת, אני מנסה להעביר פה מסע כבד. זה בעצם הרחבה, שבעצם אנחנו מעבירים מסע כבד, משקלים מאוד גדולים ודברים מאוד גדולים. כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו מעבירים את הדבר הענק הזה. אין לי מושג מה זה, איזשהו סוג של, אני יודע מה זה, אין לי מושג איך להסביר את זה. וכמו שאתם רואים, המשאית שלנו ממש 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 ארוכה, תראו כמה גלגלים יש לנו. אז יהיה דבר שם, זה דבר שם הרבה יותר קשה כמובן. גם רשום לנו כמו שאתם oversize load, יש לנו את הדגלים האלה כדי להודיע לאנשים שנוסעים שישמרו מרחק. הנסיעה 6 שעות, אני לא אצלם את כל 6 שעות, כנראה, כן, אני אצלם רק שעתיים 3, או שאני אעשה את כל 6 שעות, מי שירצה יצפה, זה עוד לא בטוח. אז כן, בואו נתחיל ונראה לאן נזרום. אני לא יודע כמה זה יעניין לראות 6 שעות, כי רוב הזמן אני לא כל כך מדבר, אין ממש על מה לדבר. לעצור. האם נספיק לנסוע? ניתן לו לעבור, האמת, אני לא לוקח בסיכון. אז כן, מסע כבד, די מגניב הרחבה הזאת, כאילו, זה נראה מגניב הכל. בוא ניסע, מיתנו לי, מחת הגברים פה כולם. נכון, תיתנו לי? תיתן לי לעבור גבר? לא נותן לעבור, ראיתם איזה מנאייק? טוב, אנחנו נשים פה, וואו, צריך להסתכל תמיד גם במראות, לא להתנגש בשלטים, עניינים וזה. תראו את הדבר הזה, פשוט תראו. את הדבר הזה. דרך אגב, חבר'ה, סרטון קודם של אמריקן טראק זה היה של הניו מקסיקו. ועכשיו מה, איפה אני נוסע? בניו מקסיקו, תראו את המפה. אני נסיע מפרמינגטון לרנטון. רנטון? לא יודע איך אומרים את זה, משהו כזה. אז כן, אנחנו עדיין, אנחנו נוסעים בניו מקסיקו, אולי נגלה דברים חדשים שלא גיליתי בפעם הקודמת ששחקתי, כי עוד לא נסעתי בניו מקסיקו מהסרטון הקודם, אולי נראה פה משהו מעניין. כן, אז בואו ניסע. בואו, ממש מגניב חבר'ה. וואו, וואו, מלחיץ מאוד לעשות את הדבר הזה. שימו לב שיש לנו, עוד פעם, סייפה ממש ממש מגניבה, אבל תראו איזה חול זה, חכו, אני מנצור שנייה. לטו. וואו. היה לנו משהו דומה במשאית הקודמת, אבל זה ממש כאילו... יש לנו פה מסך, אני לא יודע מה המשאית הקודמת מסך. כאילו משאית שהנהג צריך להרגיש ממש בנוח ובכיף איתה. מה, אנחנו מעבירים פה סחורה מאוד חשובה. זה high value cargo גם. וסחורה כבדה, אז גם משלמים לי יותר על הסחורה הזאת שאני מעביר. בנוסף, מקבל משאית הרבה יותר טובה. אבל כנראה גם עכשיו הרבה יותר איטי לנסוע, אז גם ייקח הרבה יותר זמן לעשות את זה. אבל אנחנו לא ממהרים פה, ממהרים, אנחנו לא ממהרים פה חבר'ה, אנחנו לא ממהרים לשום מקום פה. הכל סבבה, הכל זורם. אז בין ההתחלה ואיך לעשות, כל מה שאני עובר נגיד, כשאני עושה בכביש מהר אז זה זורם, למה אתה כאילו מסתכל בודק שהכל תקין וממשיך לנסוע? כל פעם פה זה לעצור, לבדוק עניינים, זה הרבה יותר מעצבן, זה כאילו אני... התהליך פה הרבה יותר ארוך כמובן, כי אני בשטח עירוני, אבל... הוא נראה כביש מהיר, וזהו. מקווה שרוב הנסיעה שלנו תהיה על כביש מהיר, אני לא יודע אם אפשר לראות פה, אבל כאילו, כן אוקיי. זה כביש כזה כנראה יהיה מהיר, אבל זה יהיה מפותל מאוד, תראו, what the fuck. זה יהיה כביש לא כזה נוח לנסוע בו, לא מהכבישים המהירים שזה פשוט צע ותהנה, זה כביש שצריך לשמור על תשומת לב כל הזמן. נסענו על צהוב, אבל הכל טוב, לנו מותר. אז המשאית נחת, אזור מלוכה כזה, זה מגניב ששמו ככה, לפעמים ככה, דברים כאלה, ולפעמים יש כאילו כמו תאונות או בעיות בדרכים שהם כאילו עשו, שנגיד אני יכול לנסוע עכשיו, ופתאום אני אראה ניידת עם מכונית בצד, או יש, עושים עבודות בכביש ושטויות כאלה. היה מגניב נגיד, סתם, הצעה שאני זורק למשחק,
שלא ראשון היית יכול לצאת מהמשאית, כאילו היה לך גוף משלך ואתה לא המשאית עצמה, אין לו כמו פה ידיים, אז מרגיש כאילו המשאית זה אני, אבל שכאילו אתה יכול לצאת ונגיד, אתה יכול לנסוע נגיד, בגלל שזה, איך לנו משחק? אתה רק סימולטור בסופו של דבר. אז נגיד, היית פה, היית נגיד, היה יכול להיות לך נגיד פאנצ'ר, או בעיה במנוע, או משהו כזה, ואז היית צריך לתקן. עכשיו יש כאלה שלא אוהב את הדבר הזה. אז נגיד שמי שלא אוהב, אז יכול לבטל דבר ראשון שלא יהיה תקלות, כמו שהם עשו שאתה יכול לעשות שלא יהיה לך גשם פה בשטויות כאלה. אז שלא יהיה לך תקלות, אתה יכול לעשות, או שיהיה לך תקלות ויסבירו לך בדיוק מה הבעיה. או ואם לא, אם אתה רוצה שזה יהיה קשה, אתה צריך לגלות לבד מה הבעיה, נגיד במנוע, או נגיד פאנצ'ר, אז אתה צריך כאילו סוג של להחליף גלגל, אבל זה לא ממש כאילו אתה צריך להתאמץ, אתה צריך לתאם איך לעשות את זה במשחק, וזהו. ואז זה מוסיף הרבה, אתה כמו אני נוסע עכשיו בום, פאנצ'ר, או בום, מתחיל להיות לי ישר מהמנוע, ואתה צריך לעצור בצד ולבדוק, זה הוסיף לחוויה של הסימולטור, בכללי אפשר להוסיף הרבה, שזה ממש סימולטור מסעי, אז כאילו, הבסיס יש פה, הנהיגה עצמה, אבל אם היה משהו מעבר, זה היה מוסיף המון למשחק, אני חושב. וואו, איזה משאית איטית זאת, חבר'ה, אני לא יכול לעלות את העלייה הזאת, אשכרה. הוא לא יכול, הוא כזה, פאק. פשוט לא מצליח. אני לא יודע אם לעשות את כל, לעשות את הסרטון הזה ארוך, כאילו, ואז אני אעשה את כל הנסיעה. לעצור באמצע, כי זה הרבה זמן עכשיו בגלל שזה ספרה כבדה וגם הכביש פה לא לטובתנו. תראו, נוסע על 30 אשכרה, לא יכול לעבוד את ה-30 עכשיו הוא יצליח, כאילו, אבל אז כאילו, אני לא יודע מה לעשות ואני לא יכול רק לשאול אתכם עכשיו, כי זה לא לייב. בכל מקרה, תמיד תרשמו תגובות, חבר'ה, כל דבר שעולה לכם בראש, בסרטון, תרשמו. גם אם זה סוג של כאילו אמור אולי להעליב אותי, אבל תמיד תרשמו, תמיד תנו ביקורת, גם אם זו ביקורת שכאילו קצת יורדת או מוקצת אותי, שמח לשמוע, שמח לדעת מה אתם חושבים, כי בסוף אתם צופים בזה, אני צריך כל זה שעושה את זה. אם אתם רוצים, דבר יותר, דבר פחות, תספר יותר, תספר פחות, צא ככה, תנסה את זה. הכללי, אם אתם יכולים לתת לי יתרון לסרטונים, זה יהיה מושלם, כי אני, נגיד, יש לי את הזמן והיכולת לצלם, אבל אין לי, או שאני לא יודע את מה לצלם, או שאני לא יודע מה לעשות באותו משחק ספציפי, אני לא רוצה סתם לרשום, נגיד, אמריקן טראק פרק 3, לעשות נסיעה. אמריקן טראק פרק 4, לעשות עוד נסיעה במקום אחר. זה שיהיה איזשהו משהו שיעשה את העניין. אז אם יש לכם רעיונות, חבר'ה, לא קשור רק לאמריקן טראק, כל משחק תרשמו לי. חינמי, לא חינמי המשחק, לא משנה, תרשמו, אני אבדוק. אם זה משהו שיכול לעבוד טוב, אז נטפל בעניין. מקווה שהבנתם מה שאני מנסה להעביר פה. אבל יש שני הגוף שלי שם, כרגע שיש כביש קצת ישר עכשיו, ואז כן. וואו, חבר'ה, תקלטו את הדבר הזה, oversize load. וואו, פשוט אדיר. בואו נסתר את ה... מותר פה לנסוע על 65 ואני על 70, אני עכשיו יעלה עוד כי אני בירידה, אני על 80 עם משקל כבד, אוברסייז לואוד, זה ככה בקל, אומייגאד, זה אדיר לנסוע, עוד מעט אנחנו על 90, וואו, זה מגניב. אם לא פה עכשיו מכוניות פה, אז הייתי יכול לנסוע ממש ככה להתפרע. רוצה לעקוף אותו, אבל אני לא רואה את הכביש ממול. גם אני מאוד מאוחר עכשיו, אני לא אצליח לעקוף אותו ממול. אני רואה לפעמים סרטונים של היורוטראק, האמריקן טראק, שהם כאילו מקפידים ב-100% על החוקים. אני משתדל, אבל אני לא כאילו ממש אעשה בדיוק.
גם יעריך את הגיימפליי מאוד, וגם אני, אתה יודע, אני רוצה ככה ליהנות אתגר כזה, שיהיה כיף. רגע, בוא נעשה פה וואו. נעשה פה את הפנייה החדה הזאת. אז לפעמים אני רואה סרטון שאני כמו שהאוטובוס היה עכשיו להביא, אז עכשיו תדמיינו שיש לו את האוטובוס פה, כאילו, כמו שהיה עכשיו לפני רגע. ונגיד מותר למצוא על 55 נגיד, וזה כביש עכשיו, ה-55 הזה, זה עכשיו כביש של שעתיים. ושיש את השני פסים האלה, אם אני זוכר נכון ששני פסים אסור לעקוף, אסור כאילו לעשות את העקיפה, אז הוא פשוט נסע על 50, מוטובוס עליו נוסע על 55, במשך שעתיים של המשחק, לא שעתיים אמיתיות, כן? שזה לא יודע כמה זמן זה במציאות, והוא פשוט ממש כאילו, רק נסע ככה לאט לאט וזה, ואני הייתי משתגע ככה, כאילו זה... שעמם ככה, אני אצוע בדיוק כמו שהם אומרים וזה... פעם עלייה כבדה אנחנו נצליח, חבר'ה, אני שמח עליהם. חבר'ה, מה אתם חושבים? עבודה במסעית, עכשיו בתגובות הכל כמובן, אני מדבר כאילו, כאילו אתם, אני בלייב, עכשיו עונים לי בצ'אט. תשמעו בתגובות ככה, כמו שזה יראה כזה, תגובות מוזרות, פתאום אחד רושם כן, לא, זה מה הקשר. אבל מה אתם חושבים, האם להיות נהג משאית זה עבודה כאילו סבבה או לא? כי אני לפי דעתי לא יודע, כאילו מצד אחד זה להיות הרבה זמן בכביש, ושאתה בכביש אתה צריך להיות בסופו של דבר עירני. אפילו שאתה בסופו של, אחרי שאני מניח, שאם יש לך הרבה ניסיון בנהיגה ואתה נוהג הרבה, אז הרוב אתה עושה מאינסטינקט. אתה לא חושב, פשוט עושה, כי זה מה שאתה זוכר, אבל בכל מקרה, בטח צריך להיות בערנות תמידית, כי אי אפשר לדעת מה יקרה. עכשיו לנסוע נגיד 8 שעות ברציפות, כי זה העבודה שלו, ואז הוא הולך לישון, נגיד 5 שעות, ואז עוד פעם 8 שעות הוא צריך לנהוג. מדבר על אמריקה, וזה בישראל, זה מדינה קטנה, אז גם נראה זה לא ככה. אז בטח ככה קשה ומאתגר, אבל... אז זה מרגיש לי, כאילו, בסופו של דבר זה עבודה רגועה בטח. כאילו, אתה עכשיו אתה פשוט יושב, כיסאות פה נראים נוחים, בסופו של דבר אתה רוצה שיהיה לך נוח הכל. יושב בנוח עם מזגן כנראה, לא משנה מה, יושב שסך הכל נוח לך. אתה מתרכז בנהיגה, אז כאילו... זה נהיגה קשה, כי יש לך מסע מאחוריך, אתה צריך לשים לב, אבל... לא יודע, אתם חושבים שזו עבודה רגועה, לא רגועה, אם הייתם חושבים שזה עבודה שווה בסופו של דבר. תשמעו... עכשיו, אני לא יודע בדיוק מה נהג משאית עושה, אולי אם יש לך משאית משלך, אתה צריך גם לשים את הקרגו בעצמך, או אולי גם לפרק אותו, אבל אני חושב שאתם לא צריכים לפרק סחורה, אבל זה אין לכם עבודה פיזית. אתם רק יושבים ונוהגים. אז כאילו, אם זה קשה נחשב עבודה, אם זה עבודה שווה. אני לא מדבר פה מבחינת כסף, כן? כי אני לא יודע בדיוק איך זה עובד הכסף פה, אני מדבר מבחינת נוחות, האם זה עבודה קשה או לא. ורגוע. בסופו של דבר, העבודה הזאת, אתה יכול להתרווח וכאילו לא לדעת שאתה כבר מצליח, אוקיי, עכשיו צריך לעשות ככה ככה, או צריך לעשות ככה ככה. שגם איזה מכונית הייתה פה, וואו. למה עצר באמצע שום מקום עם מכונית כזאת יפה, ממוסה, יפה, בהחלט מכונית שווה. איזה כביש מאף, הנערים. אם היה אותו דרך רק בכביש ישר כל הזמן. זה הדבר הזה, עכשיו צריך לעשות פניות, להתחיל לעד גם, אני לא יודע מה זה הפנייה הזאת. ממש, באמת, פשוט, וואו. מה זה? מה זה, תראו, יש פה... אוי, יאללה פאקינג, אנחנו נוסעים לפה חבר'ה. רף רוד. בסדר חבר'ה, זה לא שיש לנו מסע כבד, אנחנו יכולים... תראו, זה כאילו אנחנו עושים פה קיצור דרך, לול. איזה לול, חבר'ה. כאילו אנחנו... זה כאילו הייתי מוסיף את כל העיקוף, אבל אני אעשה ככה, אני לא יודע אם אני אצליח, אבל...
יש פה עלייה כבדה ואני משאית כבדה. אבל ננסה, אם לא נצליח, נעשה חזרה, אבל איזה קיצור דרך קטלני זה. וואי, תראו, תראו איך הוא מתאמץ. פור, אה, קיבלתי גם, לא יודע אם אתם אפשר לראות, אבל למטה בצד שמאל, פורס שורטה. זה כאילו אפצ'ימנט על זה שכאילו יש קיצור דרך, אני לא אצליח חבר'ה. לאלוהים אני לא אצליח לעשות את הקיצור דרך הזה. זה סחורה כבדה, אם הייתי על משאית ריקה או משאית כאילו רגילה, אני מניח שהייתי מצליח, אבל אין סיכוי. אבל בוא נשתדל עד הסוף. ממש, אני לא חושב שאני מצליח. תראו לכם איך זה כרגע, אני על קמ"ש. אני אשכרה זזו, אבל לאט, אבל אני לא. לא שהוא יעצור, נכון? או, זה עוד נראה לי. תראו איזה קרוב, אבל איזה רחוק אני. טוב. יאללה, רברס, לא עבד. הייתי צריך לנחש שזה לא יעבוד עם סטוקר. אוקיי, עכשיו איך אני אעשה פה רברס? אני חייב להשתמש בגוף שלי, אומי גאד, אומי גאד, זה נכון. טוב חבר'ה, עשינו פה משהו די מוזר. אני בעל גוף שלישי, אבל... כן, זה מאוד מעניין. הייתי יכול ברוורס לנסות לחזור, כאילו פשוט, אבל זה נראה לי הרבה יותר, הרבה כאילו ממש קשה למה, ולא ישר. שואלה איך אני עכשיו... היינו יכולים עכשיו כבר מזמן לעבור את הכביש, אבל כמובן שאנחנו חיים על הקצה. לא יודעים אם אני אצליח, חבר'ה, אלוהים, אני מפחד ליפול פה. אוקיי, אוקיי. אוקיי. אני לא רוצה שזה ייפול, כי אם זה ייפול אני לא אעזור בחיים. סע, סע, אוקיי, הצלחנו. וואו, זה היה ממש, זה היה מצחיק. טוב, זה לא עבד, אבל היה מגניב לנסות. אני אעשה את זה מתי שלא יהיה לי סחורה כבדה. אבל היה כיף לנסות את השטויות האלה. מגניב שהם ככה עשו את זה. פגשתי גם על גזע עץ עכשיו, על הכל טוב. ככה, זה היה קיצור דרך מגניב. צריך לנוח להשתמש בו. זה נורא. לפחות ניסינו. בסוף האמת, נראה לי אני שיניתי דעתי ובסוף כן נעשה את כל הנסיעה. אני מניח, למה לא? או שלא, לא יודע, אחרי זה ממש בא לטיפול, אבל יש לנו עוד את השלוש שעות האלה. תימה, אני אעצור פה בצד ונסיים נראה לי, ואחר כך תשובו לי בתגובות אם אתם מעדיפים נראה לי נסיעות ארוכות או לא. ממש פה בהתלבטויות ואני משתף את הכל כאילו עם מה שאתם רואים. נראה, נראה עכשיו מה נעשה. בכל מקרה פה אני לא אעצור. אני אחשוב על זה בינתיים, מה שאנחנו נוסעים פה בגוף שלישי ככה בשביל לראות את היופי של הגודל הזה. איזה יפה. עכשיו גם את זה אני לא אצליח לעלות. אני אמר לו משהו והתחיל להחשיף נראה לי, לא? עכשיו אנחנו נתחיל לדבור תאוצה טיפה.
הנה, פה בדיוק היינו משיגים את השורטקאט אם היינו מצליחים לעלות. מה רשום פה? טראקס, גט לואו גיר. מה? כאילו, להאט? או לא מהאט? עכשיו נגביר את מהירות. זה ירידה אם רוצים שנאט, ואנחנו לא מעטים, חבר'ה. מה שמצחיק זה שפה שאני מתחבט בהחלטה, מתחבט, וואו, איזה שפה גבוהה כמו שאתם אומרים, אני חושב לעצמי האם לעשות את כל נסיעה או האם לא, ואתם בסוף תדעו למה, אתם רואים את האורך של הסרטון, אתם רואים אם אני אסיים בעוד דקה או בעוד 10 דקות. בכלל יש לו, עדיף סרטונים ארוכים, או מה אתם חושבים, הממוצע? אתם בחוץ, בואו, מה אתם חושבים הממוצע הכי טוב? לעשות כאילו ממוצע של דקות לסרטון, אם זה 10 דקות, אם זה רבע שעה, אם זה בכלל 20. אני מניח שזה גם תלוי במשחק כמובן, אני מניח שזה תלוי גם במשחק כמובן, אבל אני חושב כאילו שווה, כי לא יודע. כאילו, מצד אחד, לפי דעתי, סרטון שאתה משחק משהו מתחת ל-5 דקות, אלא אם כן זה ארוך ממש טוב וזה כאילו בשביל הצחוקים כאילו בזה. סבבה, אבל אם אתה משחק, כאילו, פשוט משחק כמו שאני משחק עכשיו, מתחת ל-5 דקות, אז זה תלוי אם אני אעשה משהו מעניין, אז זה שווה, אבל לא יודע. כאילו, הייתי יכול עכשיו לעשות את הסרטון שאני רואה את האבי קרגו, לעשות סיבוב ככה בעיר, לעשות ככה קצת כביש מהיר, וזהו, ואז סיים את הסרטון, אבל הנה, אני אעשה פה את כל הזה. אז לא יודע. שום בתגובות, מה דעתכם, כל הנושאים שדיברנו פה. וואו, איזה כבישים מעצבנים זה, אלוהים. רק זה מעריך לנו את הנסיעה בעוד הרבה זמן. התחיל להחשיך, אבל אני... כאילו, 100% חייב עכשיו להדליק הוראות, נראה לי מדליק. כי הוא לא הדליק, אז לא חייב. אבל תכלס לא יודע. זה לא כזה חשוב, אני יכול עדיין לראות אותו. זה לא שווה, אולי משמונה כאילו להתחיל להדליק. וואו, עברנו באדום חבר'ה. בואו לא נעבור באדום פה. אומייגאד, זה פתאום, אני פשוט נסעתי, כאילו אני בכביש מהיר. המזל שלי המכונית שבאה מהצד, למה הייתי מת פה. אמרנו טיפה את הקו חבר'ה, אבל בסדר, מותר לנו. למה אנחנו עוברים דרך עיר אבל? רגע, איפה אנחנו? וואי וואי, תראו איזה דרך מפותנת יש, אני לא משמוע איזה מעצבן לי. פשש, הנה השקיעה. הנה עוד ביקורות נגיד, אבל לא כזה חשוב, זה לא... כאילו במציאות אני בטוח שצריך כבר לביקורות. בול. תראו. מה זה משנה, ככה או ככה? כאילו, אתה אכנס. לא! לא מאמין, לשנייה לא הסתכלתי בטריילר דמג' אחוז, איזה באסה שהרסתי קצת. כל אחוז פה משנה, אם נגיד לא הייתי עושה שום דמג' בטריילר, הייתי רשום לי בסוף העבודה שאתה עושה שמך אקסלנט או פרפקט, לא יודע מה משהו. וזה, ולא מורידים לך בכלל, לא מה-XP, לא כלום. הרגע שאתה עושה אחוז אחד אפילו, אז זה יכול לעבור ל-good job, משהו כזה, לא יודע בדיוק מה רושמים שם. וזה בסה, חבל. רציתי לא להרוס בכלל, כאילו שזה יהיה מושלם. אבל זה קשה חרבן, אז... בוא נדליק פה, פאק. אבל נהיה כזה לילה. אפילו שזה לא ממש משנה, או עכשיו, אבל נדליק שיהיה בכל מקרה. זה לא יכול להזיק לנו. אז כן, אני חושב שלפי דעתי עכשיו שחשבתי קצת, אולי סרטונים ארוכים, נגיד כמו עכשיו, שאני עושה נגיד, או שעשיתי של הניו מקסיקו נגיד, או עכשיו שאני נוסע עם סחורה כבדה, אז תכלס מה זה משנה אם אני עושה סרטון ארוך, זה עדיף מסרטון קצר, כאילו, או פאק, פאק, אני חייב לא להיות בגוף שלישי, זה ממש לא טוב. אז תחשבו על זה, נגיד, אני עכשיו עושה סרטון קצר, עושה, הנה, ויקר פה בזה. אנשים אמרו סבבה ומגניב, ואם יש את האלה, אפילו שזה נגיד 5% מהצופים, אוהבים לראות את הסרטונים הארוכים, רוצים לראות את כל הנסיעה, אפילו שאם זה משעמם את זה, אוהבים לראות איך
איך כל הנסיעה עובדת עם ה-IV קרקו. אז הם מפסידים. כמו שסרטון ארוך, אז אלה הקצרים יכולים לעשות, כאילו לראות ואז לעשות. אז בקיצור, מציתי את הסרטון. וזהו. הבנתם מה אני אומר? עשה עכשיו פה על נושאים כדי שלא הם משעמם. אבל אין לי ממש נושאים לדבר עליהם, פשוט אני נוסע, אז כאילו אין פה אקשן, משהו שאני יכול לקריין או לקריין מה עליו, לדבר מה עליו. הכביש הזה פשוט משגע אותי. אוקיי, אוקיי, אני מת, אני מת. אם יש עכשיו מישהו מפה, אני מת. זהו. מזלי לא היה אף אחד, אז... אני גם נוסע בכבישים מסוכנים, וגם אני נוסע ממש מהר. נגיד. אז אני אין פה שום רכב, אבל... פשוט נוסע כמו משוגע. חב לעת, חב לעת, עומד מפה. אם שתי סנטימטר יותר הגלגל שלי היה נופל פה לבור, וזהו. ג'י ג'י. נגמר המשחק. וטעות אחת קטנה תרוס לי את כל הנסיעה הארוכה הזאת שאני עושה עכשיו. איזה פנייה, חבר'ה, איתה, זה יפותי. טוב, אנחנו די מתקרבים לסיום, ואנחנו לא נשארנו עוד בשיאה ארוכה. שזה מגניב. תראו אותו, נהנה לו, מסעית בלי מסע, ככה, נוסע לו בכיף. אני פה עם סחורה ענקית. סובל, קשה. סתם צפרתי לו להפחיד אותו כזה עוד אחד, סופר. צריך לאותת פה או לא? תכלס לא. פשוט זה נראה פנייה חדה ימין, אבל אין פה עוד זה, מה צריך לאותת? בוא נעט אבל. סחורה כבדה, אוויר טרקטור, לא יודע, זה לא היה קפרנט, זה לא ארוך כאילו בכלל, זה היה... הוא סתם, הוא חלש, הוא לא, לא פרו כמוד. אוקיי, 40 דקות לסיום. אני מרגיש את הסיום, אני מרגיש את הסוף סוף סוף. סוף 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 סוף. בוא נעשה מפחיד פה בלילה, אין פה שום תאורה, שום כלום. צריך לראות. קצת מוקדם התחלתי לראות את הרפסה. אני קצת יותר נקרות כבר. אנחנו עומדים, נגש בזה. סיג, וואו. אפילו אני לא יכול להיכנס לכביש טוב, הייתי צריך לקחת את זה, אני לא נצמד, כאילו יש לי פה... בחיים אני לא אכנס ככה, אני צריך לעשות. אני לא רואה כלום גם. נתנגשתי במשאית, פשוט זה כאילו התקפל, פשוט זה התקפל, לא? ממש ככה ברחב, צריך ממש ברחב להיכנס, כאילו אני בו... לתפוס את כל הכביש בעצם, אני לא שתהיה זה לעשות. אוי, ואתה תראו, תראו. בואו נעזר הרחב, או גם יורד גשם עכשיו בנוסף. וחיביתי פטורטו, הוא יקום מדליק את ה... לפחות אנחנו בסיום, אז הגשם לא כל כך אכפת לי, אבל תראו, תראו, חושך מצרים. גשם, עכשיו מתחיל מבול משום מה, אני אעשה יותר מהר. כמו שהוא ייתן לי זכות קדימה, אתה תלך בטיפטות מנוע. מייגאד.
שתי מיני כפתורים פה חבר'ה. זה לחבות מנוע, שזה לצפור. אז זה לצפור, אוקיי. לא נורא, אנחנו מסודרים. שנייה אחת, אתה לא שם לב, אתה כבר עובר נתיב. אתם מבינים מה זה? אז כאילו אמור להיות לא נסיעה ארוכה בסופו של דבר, כי זה... כאילו זה נסיעה ארוכה, אבל בהשוואה לנסיעות שהיו לי פה אוף קמרה, שזה, אז זה לא ארוך, אבל בגלל הסחורה ובגלל הכביש המעצבן הזה, זה לקח יותר מדי זמן. נגיד, תחשבו את הכביש הזה היה לנו כל הזמן, אז זהו, בקל היינו סיימים מזמן. אבל לא, אנחנו נסענו בכביש מאוד נחמד. בסדר, אנחנו גם בסיום, הכל טוב. כמו שסיימנו את זה. כביש הנכון. צריך לעצור פה? מה זה אומר? לא, אני ככה בכלל. רצו להיכנס, אני יודע מה שזה אומר. אוקיי, הגענו סוף סוף. מי... זה אזור מוזר. להשוואה ללאס וגאס פה במפה. אזור מוזר, זה התחיל. אופה, גשר, גשר זה מגניב. למה אני מוטט פה? הוא נוסע ב-13 כמה של שנייה. אפשר, סליחה. מה זה אמבולנס? תן לי סוג קדימה. עד שהוא יתניע יצר. עד שאני אגיע לפס. לתוך העמוד. איך ואיך הם עובדים במעבדה הזאת, חבר'ה? תהיו נהגי מסעית, אל תהיו נהגי מסעית של מסע כבד, זהו. וואו, הייתם אמור לעשות פה נעים. עכשיו אני מגיע שם איך זה נראה יפה, אני אשמח, אה? איזה סטופ, איזה טוב מעצור. אנחנו לא רוצים להרוס את הסחורה רגע לפני שאנחנו מגיעים, הנה הגענו. תקחו את הסחורה שלכם, אל תדברו איתנו יותר בחיים, זה היה יותר מדי קשה. וואו, עכשיו אני לא אצליח, נכון? אוקיי, תודה שצפיתם, תודה שנהנתם, זו הייתה נסיעה מאוד ארוכה, אבל אני שמח שעשינו אותה, היה כיף. נסענו נסיעה מאוד מפה עד לפה, היה מאוד קשיח, אבל הצלחנו. יאללה ביי חבר'ה.